יופי. אז בעצם עכשיו אנחנו בוא נדבר על שיר. כי כאילו, הרי אנחנו לא פה כדי לשמוע על איך התוכנה עובדת. אנחנו פה כדי לעשות שיר, בעצם. שירים, חומר, כתיבה. אז אתה רוצה לנגן שיר. יופי. מה אתה רוצה? תסביר לי. איך אני, נגיד, משתמש במקלדת כדי לנגן גם פסנתר, כאילו, לעשות פסנתר במקלדת, לעשות חלק של גיטרה במקלדת, לשנות את הכלים. איך אני מקליט, כאילו, את הכלים עצמם. איך אני שולט בהקלטה, מבחינת, נגיד, אני רוצה להזיז את זה קדימה, את זה אחורה, יותר חלש, יותר חזק. ומה אני עושה עם ההקלטה הזו בסוף, נגיד? כאילו, איך אני, נגיד, שם את זה בטלפון שלי או משהו? מעולה, מעולה, יפה. שאלות ממש טובות. אז קודם כל, בוא נמחק פה אודיו אחד, אוקיי? עכשיו, כל מה שקורה בעצם, כל ערוץ פה יכול להיות אינסטרומנט אחד. אינסטרומנט, כלי נגינה אחד. כן. כלומר, זה יכול להיות טופים, אוקיי? יכול להיות כל מיני טופים, אבל רק טופים. אם אתה שם אותו כטופים. הוא יכול להיות, זה יכול להיות רק פסנתר, נגיד, לצורך העניין, אם אתה שם עליו פסנתר. בסדר? אוקיי, כל אחד מהם יכול להיות משהו אחד. האודיו יכול להיות רק סימפולים או הקלטות רק שירה וכן הלאה. סימפולים זה כאילו סמפלס שיש? כן, בדיוק. אוקיי, עכשיו. אז בוא נתחיל בהתחלה של שיר. אתה עכשיו רוצה, יש לך שיר כאילו שיש לך רעיון? לא, לא ספציפית משהו. סתם, נגיד. לא יודע, אלון שוקו. אוקיי. לא, יש לך מהלך שכתבת נגיד מתישהו? לא. לא. אין לי ידיים. אוקיי. בוא תכתוב מהלך. מהלך זה כאילו מהלך אקורדים כזה שבא לך. מה בא לך? אוקיי, בוא נתחיל בזה. יש פה כל מיני, אני רוצה, קודם כל אני רוצה איזה סאונד, נכון? כן. אני הולכת לסאונד ואני יכול לעשות פה חיפוש, כן? אוקיי, נגיד פיאנו. אוקיי, ופה אני מתחיל לראות מלא פיאנו, בסדר? ואני יכול גם פה, בלי הפיאנו, אוקיי, אתה רואה פה יש טבלת חיפוש, אתה רואה את זה? כן. אוקיי, אם אני עושה X, אז זה יביא לי את כל הסאונדים ביקום בערך, בסדר? לי יש הרבה פה. ואז הוא שואל אותך פה איזה טייפ וסאונד, כאילו מסוימו, מי וקרקטר, כאילו כל מיני, מה האופי, מה הז'אנר וכן הלאה, אוקיי? כן. עד כאן אנחנו בטוב. כן. אבל נגיד אני יכול פשוט לרשום פיאנו, כי בא לי פסנתר, נכון? כן. מסכים איתי? כזה אנחנו רוצים? או יותר כזה? יותר סינף כזה. יותר סינף, אוקיי. אוי, לא יודע מה קרה פה עכשיו. כזה? שורט פיאנו. שורט פיאנו. יאללה, קיבלת, אני גורר אותו לכאן. אוקיי? עכשיו כל המקלדת זה פשוט פיאנו. בדיוק, כולם פיאנו, בדיוק. עכשיו יש לי פה כמה זה, אני יכול להרים אוקטבה, להוריד אוקטבה, אבל יש לי פה לא מעט אוקטבות, נכון? בסדר? תכתוב לי מהלך. אז לכתוב כאילו נגן משהו, מהלך של ארבע אקורדים, פשוט, בוא נעשה את זה קל, כן? אז יופי, עכשיו, מה הקצב? כאילו, עשית עכשיו משהו. נכון, זה הקצב. יופי. איך אני מוצא אותו? אתה רואה שיש לי טאפ פה למעלה? כן. עכשיו יש שם טאדאם. לך עם האכבר ותלחץ על הטאפ כאילו פעמיים. אז לא. פעם, פעם, נכון? טק, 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 כן. יפה, ויש לך את הקצב. 81 נקודה. משהו כזה, כן, 81, אתה יכול להזיז את זה ל-80. כן, נגיד סתם שיהיה לך כיף, או 81 או 82. אז אני יכול להפסיק את המטרונום. אז איפה אני משנה את המשלוחז הזה? תלחץ, תרשום, 82, 81, מה אתה רוצה? אני עושה 82. יאללה. אוקיי, 80. תחזיר את המטרונום, שיהיה לך, שתשמע אותו. כן. בדיוק. עכשיו אתה רוצה להקליט את זה, נכון? שתי דרכים להקליט. או, פוטין, שלום. בבקשה, תקליט. איך אתה מקליט? הוא כבר על ההקלטה, אוקיי? כאילו הוא כבר חמוש. הערוץ, כאילו כרגע הוא מוכן להקלטה. עכשיו אתה יכול להקליט פה פשוט, בסדר? אוקיי. מוכן? אז יש לי בר אחד לפני, נכון? שהוא בוא נראה, יש לך בר אחד, אם פה אין לך. אז אתה רוצה בר אחד? כן, אני אעשה לי בר אחד.
אני אשאיר לי בר אחד. בר אחד, יאללה. כמה פעמים הייתי צריך להקליט את זה? כמה שאתה רוצה. מפסיק את זה אבל איך אני מפסיק את זה? אה זהו? נהנית? כן. רווח? רווח. אה וזהו זה מפסיק? הפסקת. עכשיו תיכנס להקלטה שלך, אתה רואה? אני נכנס לחיצה כפולה. יופי. זה הקלטה? כן. ואז אני יכול... אלה כאילו תווי מידי בעצם. נכון? אוקיי, אתה מבין למה אני מתכוון תווי מידי? התווים שאפשר כזה ללחוץ על הפסנתר שם ואז יקליט אותם. בדיוק, בעצם ציירת לך תווים עכשיו, עם המקלדת פשוט. כן. עכשיו ציירת כמה דברים, אחד את התווים הנכונים, נכון? שתיים, את העוצמה שלהם. פה יש לך את הוולוסיטי, את העוצמה של התווים. מה זאת אומרת? אז כאילו... עוצמה, אני יכול ללחוץ ככה. ואני יכול ללחוץ חזק. אוקיי, זה משנה לא את הווליום אלא את העוצמה, כאילו. כן, את ה... אוקיי? כמו שאתה רואה, הוולוסיטי שלך היא די באמצע, שהיא סבבה. ויש לך פה את האורך גל, מפה עד לפה. שפה יש לך חלק ריק, כי... נכון? כי לא קלטת. כי לא ידעתי לך לעצור. בדיוק. עכשיו אני יכול לצמצם אותו נגיד עד לפה, אוקיי? כן. עכשיו אם אני אעשה פליי... זה יהיה עד לחלק הזה. בדיוק. כי פה יש עוד אקורד אחד שלא צריך. כן. עכשיו אני יכול גם לסדק את זה, אני יכול למחוק את החלק הזה. מחק פשוט? כאילו, שלפחות... סימנתי ומחקתי מידי, אבל דילית, כן. ואם אני מגביר ולוסיטי אחד, זה מגביר את כולם, או...? אני יכול להגביר רק לאחד, אוקיי, רק לא אני יכול להגביר, או שאני יכול ללחוץ את כולם. לסמן את כולם ואז להגביר. אוקיי? כן. זה סאונד אחר לגמרי, בסדר? אבל אני דווקא רוצה את הרגישות. אני משאיר את זה ככה. כי אתה בן אדם, אתה לא חושב. אוקיי, עד כאן, בטוב? כן, עד כה. יופי, עכשיו, יאללה, בוא תזוז קצת כדי שאני אוכל להמשיך להסביר. תודה רבה, אני מודה לך מאוד. אל תדאג, עוד תחזור למקום הזה, יהיה לך נחמד. אז יפה, זה מהלך מגניב דרך אגב. עכשיו אתה רואה שהמהלך הוא לא לגמרי יושב, אתה רואה פה התיבה, בעצם יש לך פה תיבות. כשאני מקרב אותו, יש לך פה תנועתיות. עכשיו יש גם אנושיות, שזה טוב, כאילו תזוזה קצת בקצב, שזה לא מדויק לגמרי, ויש שלבים שזה לא כזה טוב, אוקיי? שזה לא יושב מדויק. Okay. בדרך כלל אתה תשים לב לזה בתופים, נגיד שאתה תתחיל לעשות תופים, אז כאילו תרצה להיות מאוד מדויק. אוקיי? עכשיו באמת, בוא נכניס שנייה אחת, מה אתה רוצה עכשיו, תופים או בס? נגיד עכשיו תופים. תופים, יופי. עכשיו, אני לא יכול שפה יהיה תופים. אתה צריך לפתוח מידי חדש של תופים. פה אני יכול להקליט נגיד עוד תפקיד. נגיד היה לך עכשיו על FM, נכון? כאילו... נכון, זה היה פה, ב-FM. אני יכול לעשות עכשיו שמיניות. נכון, אז נגיד עכשיו אני יכול לקחת פה, אוקיי? 2, 3, and... אוקיי, עכשיו זה לא מדויק כמו שאתה שומע, נכון? יופי. עכשיו אתה רואה את זה, זה לא כזה מדויק, בוא אני אקח רגע רק אחד מהם. סליחה. קטעתי... נגיד אני אקח מ-3 ל-5. אוקיי? עדיין לא מדויק, פתאום זה הרבה יותר מודגש, נכון? שזה לא מדויק. יופי. עכשיו אתה רואה, אני לוקח אותם. יש לי פה את הסמן. ב-B אני מחליף בין ציור לבין סמן, פה אני יכול לצייר עוד תווים למשל, אבל ב-B אני רוצה את הסמן עכשיו. אני רוצה לבחור את כולם, אוקיי? עכשיו אתה רואה שהם לא יושבים לך בדיוק בדיוק על הזה? על הריבועים האלה? על הריבועים. הריבועים האלה זה הגריד, כרגע הגריד יושבת לך על 16-יות, כן? טקטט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 
אני יכול להרחיק ולקרב את הגריד, עכשיו זה על 64 וזה הרבה יותר מדי. אבל אני רוצה שזה יישב על 16, אבל בדיוק, בא לי כאילו שזה יהיה בדיוק. אני יכול לעשות מה שנקרא קוונטייז, שים לב.
פה אני הולך לכאן, והולך לקוונטייז. אני עושה לו 100% קוונטייז, כי אני לא רוצה עכשיו תנועתיות, על 16-יות. יפה. עכשיו אתה רואה, הוא הזיז לי אותם כמו שצריך. אבל זה לא ישמע כזה. אבל זה לא יושב. טוב, רגע, אני רוצה שנייה אחת. עכשיו אני יכול להתחיל לטפל בדברים. אוקיי, את זה אני מביא לפה. אני יכול לעשות קונטרול C ופה קונטרול V, אוקיי? בוא נשמע את זה רגע. פה אני יכול לעשות... איפה אני שומע? הגזמתי, הבנתי. אז לא, אני לא רוצה 16-יות. שמיניות. אני רוצה שמיניות, בדיוק. טריפלטס? אנחנו רוצים טריפלט, סליחה, אוקיי, יפה. אז המקרה הזה ספציפית... כן, כי זה כאילו... קולט איך זה פתאום יושב כזה, וזהו, בשניות. עכשיו, זה קצת פחות מדי אנושי, אני יכול לעשות אמאונט שהוא כאילו... את זה אני כן רוצה, אבל ישר. איך? פשוט הזזתי את זה קצת, כדי ש... כאילו הזזתי את זה עם המחברת, כאילו עם החצים, וזה זה נקודה הקרובה, כאילו, לפי הקשת, כאילו. שזה מגניב, כאילו זה כבר אישר את העניין נכון, כאילו, אתה מבין למה אני מתכוון? כן. אוקיי, יופי. וזה גם אנושי כזה, זה לא לגמרי לגמרי חד. עד כאן סבבה? עכשיו אני יכול לבחור עוד זה. בוא לעבור לפה. עכשיו הוא יעבור לי בזמן נכון. עכשיו אני שומע שפה נגיד הוולוסיטי קצת חזק מדי, נכון? כן. אז אני יכול, לא, אני בא לפה, אני עושה קונטרול A, אני יכול להוריד את הוולוסיטי קצת. הבנת? כן, אז אתה... אין אופציה לראות את שני הוולוסיטיז כזה אחד על השני? לא. יש שם מדד בשמאל. יש פה מדד כזה ש... כן. אוקיי, יפה. עד כאן כאילו ה... וזה גם יושב טוב כאילו. טופים! נכון? אמרנו טופים? כן. יופי. מידי, פה יש לי דרך אגב סאונדס, או יש לי דראמס, אוקיי? מקום לדראמס. ופה יש כל מיני... כל מיני... אני אכבה את הפיאנו כי זה לא קשור. מלא מערכות טופים. כשאתה לוחץ על מערכת אתה יכול לשמוע אותה, אוקיי? עכשיו פה יש לך, אם אתה לא רוצה לשמוע אתה יכול ללחוץ על זה ואז זה לא ישמיע לך. אבל פה נותן לך דגימה כאילו, אוקיי? עכשיו נגיד אני אקח על משהו שיש לך. יש לי טופים אלקטרונים בבית. אני יכול להקליט אותם כאילו? כן. לאודיו? כן. מה שאתה עושה, לא לאודיו. אתה יכול לאודיו? יש לך בטופים אלקטרונים או חיבור כאילו לאודיו? יש להם חיבור... או חיבור מידי. לא USB. לא, זה לא USB, זה כזה של אוזניות נגיד. אוזניות, אתה יכול להוציא ממנו החוץ על ה... תבדוק איזה חיבורים יש לך ל-out כאילו, ואז אתה יכול להוציא מאוזניות להקליט אודיו, אבל אז עוד פעם. עם ממיר כאילו, אבל כמעט תמיד יש USB, או USB או MIDI, ואז אתה יכול להקליט וזה נכנס כמו מחשב כאילו, שזה מגניב. ואז אתה יכול כאילו עם הסאונדים שיש לך פה, ויש לך סאונדים הרבה יותר טובים. ואז אני יכול לשמוע כאילו בטופים את הסאונדים שאני בוחר פה, סוג כן, של. כן, בדיוק. אוקיי, אז טופים, כן? ואתה יכול באמת להקליט את זה שם. עכשיו אנחנו פה ואני רוצה לבחור, כן, סתם, session dry, אוקיי? בסדר? אוקיי. עכשיו גררתי אותה לשני. אם אני אגרור לפה, פתאום הרעשים של הפסנתר יישמעו כמו טופים. לצורך העניין, אני מגיע לפה, כן, גורר לפה את הטופים, השתנה לי הסאונד באופן מיידי. אז זה כאילו ניגענו עם הטופים במקלדת. בדיוק. כי הוא בעצם מה שהוא מקבל, הוא רואה את זה, אבל הוא הופך את זה לטופים. הבנת? יפה. אני רוצה עכשיו שפה יהיה טופים. עכשיו, מה שקורה כאן, ברגע שעשיתי קיט סשן, כן? אוקיי, יש לי פה כל מיני מקומות שמשמיעים כל מיני דברים. אוקיי? אני יכול גם להשתמש באלה שלי? כאילו, אני ספציפית. כן, אם יש לך פדים, בדיוק. אוקיי?
עכשיו פה זה נמצא פה או כאן, אתה יכול להשתמש כאן או בפדים, בסדר? זה אותו דבר, זה כאילו זה זה. אוקיי? זה אותו דבר. עכשיו, אתה יכול להקליט איך שאתה רוצה, אבל בגדול יש לך פה את הבייסדרם ואת ה... למה זה נשמע כאילו יש איזה פלנג'ר? כי יש איזה פלנג'ר, מה אתם סתומים כאילו? אוקיי, יופי, תודה, משהו נורמלי. כן. אוקיי, יופי. פה יש לך כל מיני דברים כאלה שאתה יכול לעשות יותר וינטג', יותר וייבי, סאטורייטר. אוקיי, כל מיני כאלה, בואו נשתמש רגע בדראי, בסדר? ופה יש לך כל מיני, כאילו בכל מיני כלים יש לך כפתורים מסוימים שעוזרים לך, נגיד כמה חום אתה רוצה, או כמה דרייב. אוקיי, אתה שומע, זה ממש נשמע כמו דיסטורשן, כמה ריבר. אוקיי? סתם, כן, לצורך העניין, אוקיי? זה ממש מוזר, לא יודע, זה מגניב, אני לא מכיר את המערכת טופים הזאת, אני אוהב אותה מאוד עכשיו, אוקיי. בסדר? אז יש לך פה כל מיני דברים כאילו... יופי, עד כאן אנחנו בטוב? כן. שפה מראה לך את הכלים שאתה משתמש בהם. פה אתה יכול גם להחליף פה דגימות, בסדר? במקום... במקום הסנר של הדגימה הזאת, סנר של דגימה אחרת. אני יכול להחליף את דגימה אחרת, בדיוק, אני יכול לעשות גם איי! ולשים את זה שם. זה איך עושים את זה? זה יכול להיות דווקא. אוקיי, נגיד עכשיו אני לוקח את האודיו, כן? כן. אני אעבור לפה רגע, והאודיו בוא נקליט. יאללה. שנייה את זה אנחנו נעצור. אוקיי, נקליט פה, אפשר. איי! איי! אוקיי, סתם לצורך העניין, אבל פה שינגו את המטרונום, אבל אני לוקח רק את זה. איי! יופי. צריך לעשות איזה קוונטריז כזה, לא? אין, לא חייבים אפילו, אבל... אני אוריד את הווליום קצת. בוא נגיד, אני רוצה לקחת את האיי הזה, נכון? אני שנייה אעביר אותו לפה. כן, אני לוקח את הדבר הזה, נכון? כן. אני חותך אותו בקונטרול E, אוקיי? עכשיו, אותו... אתה רואה את הסנר הזה? כן. אני גורר את זה לתוך הסנר? אוקיי? נכון, עכשיו פה נגיד, אני לוקח את הדגימה הזאת, אז אתה יכול להתחיל לשחק איתה. זה נקרא כאילו סימפלר, כן? זה כאילו סמפלר שלוקח את הדבר הזה, עכשיו גם פה אני יכול לעשות... אוקיי, נגיד... סתם, לצורך העניין, כן? לקחתי דגימה ושמתי אותה. פעם עשיתי שיר כזה מתרנגולות. אוקיי? אבל הבנו את הרעיון? כן. יופי, אני יכול להחזיר את זה למקום ה... כמה שטויות. אוי, שיט, היה יותר מדי תזוזה. אדיט... רידו... מה? אוקיי. יופי, חזרנו לאסנר. מעולה. עד כאן, הכל בסדר? הבנו את הרעיון הזה? אז אני נכנס לאודיו, אני מקליט את, את ה... נגיד ה-I. נכון. ואז אני נכנס לחלק הזה, אני גורר את זה. בדיוק. כאילו, אתה לוקח את הדגימה, קודם כל אתה לוקח, אתה חותך את הדגימה. מה הכוונה? אני בא לפה, את לוקח את כל הדגימה הזאת, ואני יכול לעשות מה שנקרא ספליט, אוקיי? ספליט זה... עכשיו יש לי רק את הדגימה, אתה רואה? כן. אני יכול למחוק את זה. אני יכול למחוק את זה, אני לא חייב למחוק, כן, אבל זו דגימה אחרת. ואז אותה אני יכול... לגרור. אני מגיע לפה ואני גורר לאן שאני רוצה, לכאן, וזה קיבלנו את ה... כן. זה. בסדר, עד כאן סבבה? כן. יופי. כן, וזו דגימה אחרת כמובן. איי! זה איי אחר, כן. אוקיי? עכשיו אני יכול לעשות איי פה יותר גבוה ואיי אחר, אני יכול לקחת את הדגימה ולשחק איתה, כאילו אחר כך ב... בדיוק. נכון. עד כאן, אבל בסדר, הבנו את הרעיון? כן. יופי. עכשיו... אוקיי, אני רוצה להקליט טופים, נכון? כן, כן. כאילו, בא לי להקליט טופים, כי... אוקיי. טופים.
יפה. עכשיו יש כמה דרכים להקליט תופים. קודם כל אני רגע רוצה להקשיב לה... יפה. עכשיו, פה אני יכול להתחיל לשחק בגלל שזה כאילו חמוש, אתה רואה? כן. אז אני אשמע את זה עכשיו. אם זה חמוש, אני לא אשמע את התופים בשום צורה, אני אשמע את הכלילים. בסדר? עכשיו, פה אני רוצה להתחיל לשחק ולמצוא מקצר. אני יכול לשחק כמה שבא לי, כאילו, כן? כזה כאילו מה בא לי? כן, אוקיי, עכשיו אני כמעט תמיד אני עושה שני שלבים בדרך כלל בתופים, כאילו אני יכול להקליט פה מה שאני רוצה, כן, אני יכול לעשות גם את ה... אני בדרך כלל עובד כאילו רק בס וסנר בתור התחלה, ואז אני מוסיף את ההייט. ההייט כשונה כאילו. כן, אפילו באותו מקום, אבל פשוט אני רוצה להתרכז בדבר הזה. כן, בבית המרכזי. כן, בדיוק, זה מה שמניע לי את השיר כאילו. סתם לצורך העניין. תקליט תופים. יש לי להקליט פה אם אתה רוצה. איפה בא לך? תמיד הבייס דרום יהיה זה, בדיוק. שלושת אלה. זה טמטם יותר, כאילו. כן, אתה לא רוצה אותו. יש לי פה ממש אני יכול לראות את ה... ממש, אתה רואה את זה, נכון. אז... נוח. זה סנר, כאילו. כן. בדיוק. אז... נגיד... אוקיי. אז אני מקליט את מה שאני רוצה? כן. שזה גם עוצמה כאילו של... כן, תראה, תעשה רגע חזק. אז... אז נגיד זה... יאללה, מוכן? יופי, כנס לדגימה שלך רגע. למה? לדגימה של התופים עכשיו. בדיוק. אוקיי, תמיד אתה משחק בין הזה. עכשיו, קודם כל, לא היית מרוצה מההתחלה, נכון? כן, אז אני צריך... אני יכול לקפצ'ט אותה, ואז... אתה יכול לקפצ'ט אותה, בדיוק. בוא נתחיל מ3. זה המקפצ'ט, נכון? לא, זה מסנכן, בדיוק. בוא נתחיל מ3, ונסיים אותה ב... ונסיים את זה, נגיד, אפשר לעשות את זה רק פעם אחת. שלוש עד, כן, מעולה. אז זה 5 גם זה יהיה. כן, אבל לא אחרי, כי אז יהיה אחרי שיחה תיבה וקצת. זה יהיה מוזר. לא, לקחת את זה עוד קצת. לא. זה סינכרון, זה מקפצ'ט שלך את כל הזמנים, כאילו. בדיוק, מעולה. יפה. עכשיו. פה זה מריץ לך, אתה רואה, פה הוא כתוב לך שזה סנר. אתה רואה, הוא מכין את זה שזה טופים כבר, הוא מבין. זה סנר והנה הקיק. הנה, היה למטה, לא הבנתי למה. כן. עכשיו, אתה רואה, את התופים אני כן אוהב ליישר דווקא, דרך אגב, אבל פה, אתה רואה, זה לא על הגריד, אלה על הגריד, על הגריד זה הרשת, כאילו, הבאס הזה, אבל זה למשל לא נמצא על הגריד. עכשיו, אם אני אעשה פה סינכרון, קוונטייז, אוקיי? הנה, הוא כבר הבין שאולי זה טריולות, כן? נגיד, אני אעשה ל-100%, אז זה דווקא עובד טוב, אבל הרבה פעמים אני ארצה ליישר את זה כאן. אגב, אם אני רוצה גריד של 3, אני אעשה קונטרול 3, ואז אני רואה את זה כטריולות. אז 3 זה כאילו טריולות. כן, אם 3 עוד פעם זה זה. אתה רואה, כתוב לך פה ב-1.32 על טריולה. אני יכול כמובן... אתה רואה, ועכשיו אני רואה את זה כטריולות. ואז זה כן על הגריד. אם אני אעשה על 3 עוד פעם שזה לא, אז אתה רואה שזה לא על הגריד בעצם. כן. אבל פה נותן לך את האפשרות על טריולות.
עכשיו, כן, הייתי נותן לזה עוד נוכחות. כן, אני חושב שהבאס דווקא חזק מדי. כלומר, מיני. אז עכשיו, נגיד, אני רואה, אתה רואה את הקיק, אני יכול לבחור רק את הקיק, ואז זה בוחר לי את כל הקיקים. לא, אני חושב שדווקא הבאס צריך להיות... כאילו, צריך להיות מורגש, כן? כן. והסנרים... גם הייתי מרים. הייתי מרים כן, את הבאס ואת... שזה לא רק ווליום, זה ה... כאילו מרגישים את זה. כאילו הבן אדם ייתן מכה. כאילו אתה ליטפת לי את המקלדת, ריחמת לי על האבלטון. תן מכה. אוקיי, זה חשוב. כי זה הרבה מעבר ל... אה, למה אתה עכשיו לא? זה לא נורא. בסדר, עוד אנחנו עוד... אה, הוא עובד, אבל לא... אבל... אוקיי, זה נחמד. שלום חבר. אוקיי. רק כמו משהו של בונקר כזה של... כן, כן, זה מגרמניה, הבאתי את זה מהיטלר, בכל אופן, סתם. מדמי מגברים נהדר. בכל אופן, אוקיי, אז יש לנו פה מכות, אוקיי? עד כאן סבבה? כן. עכשיו, נגיד אני רוצה את זה בתור מקצב סבבה, כאילו, ראשוני.